איתמר הוא בן 10 אמנם, אבל יש לו כבר ראש פיננסי, והוא החליט להתמכר לשוק הנדלן. הוא קונה בתים ללא הפסקה, ועושה חיל באמצעות משחק המונופול. אבל אתם צריכים להבין, מונופול זה סימולציה לחיי הנדלן במציאות. בהצלחה, בהצלחה, איתמר. אל תשכח את הסבא שלך, שאם יהיה לך הרבה דירות, אל תשכח להביא לו אחת ביחד, שנגור ביחד. שבת שלום.